אני פתרתי את משבר הטילים בקובה. שברתי את הקרח בסכסוך בקמפ דייוויד. אפשרתי את היחסים בין וושינגטון למוסקבה. אני ארגנתי את המטוסים להעלאת האתיופים במבצע משה. באוסלו טיווחתי כל הדרך עד החתימה. בווייטנאם אמרתי לניקסון, ניקי, זה מספיק. תחזיר את החבר'ה הביתה. ואין דבר שלא יכולתי לסדר. ואין דבר שלא יכולתי לפתור. עד שהגיע הסודוקו. אני לא ישן, אני לא אוכל, אני לא מדבר עם אף אחד. המספרים האלה רצים לי בראש. מה הם רוצים היפנים האלה?